עמק קטיה, תעני לי כבר, אני כבר 3 ימים מתקשר אלייך, אני יודע שזה נגמר בינינו, זה ברור לי, אני לא מתקשר בשביל זה. אם אני מתקשר אלייך 3 ימים, אז את יכולה לענות. אני לא מאמין שאני צריך להגיד לך את זה ככה, אבל פשוט לא עונה. צ'ולי גוסס, ואת לא פה. דרסו אותו. הווטרינר לוחץ עליי להרדים אותו. כבר 3 ימים. קטיה צריכה להיות פה. אני בא לאסוף אותך היום בערב, אז תהיי מוכנה.